מר אופיר אפרון, סגן השר במשרד ראש הממשלה, באמת אנחנו ילידי אותה שנה, אותו יום, לא אותו חודש, באמת. קראתי קצת לפני שהגעתי לסיפור, זה הכל. אז אני אגיד כמה מילים, אחר כך ניתן את הבמה למכובדים שיושבים לידי. ואני אפתח במילים של אמנון גבע. אמנון גבע הוא מנהל צוות בקרה בפרויקט מחשב לכל ילד. מ-2010, כל שנה הוא מגיע לדליה. אז הוא אמר, תמיד מרגש לראות את הברק בעיני הילדים, כשהם מקבלים מחשב חדש, שעבורם לפעמים הוא יותר ממחשב. מספיקה לך הצצה קטנה בעיניים הצוחקות, בגומות החן המתוקות, בשפתיים הקטנות, הנפתחות מצד לצד, ואין לך ברירה אלא להצטרף. רוצה להודות לכל המשפחות כאן שבחרתם להיות איתנו ולהוות חלק מהפרויקט, לעמותה ולמשרד ראש הממשלה שגרמתם לפרויקט הזה לקרות. תודה מיוחדת לאורלי תמיר ובועז דננברג מהנהלת הפרויקט. אז קודם כל אני שמח שאני במעמד הזה. היום כבר אין לי כוח כבר לנועם, מהבוקר אני נועם. היינו בחנוכת פתיחת תחנת כיבוי אש, רכס הכרמל, בדאלית אל כרמל ולעוספיה. אחר כך השר, שר ביטחון הפנים, הגיע לחנוך את הפרויקט שלנו, אין לו אלימות, ותמך ותומך עכשיו לשפר את המצב שם. ועכשיו אנחנו עם אופיר ועם המחשב לכל ילד, ואני פשוט שמח וגאה. לפני שעליתי לי כאן, נכנסתי לחדר הריקודים. ילדות שלומדות כאן בלט, רוקדות בלט, וזה נזכר במה שאמרתי לשר לביטחון הפנים ולממ"ז, למפקד משטרת חיפה, שהחברה שלנו היא חברה אחרת, השתנתה, היא שונה. היא נמצאת במעבר, היא מתחדשת, היא יותר מתוחכמת, יותר מודרנית, יותר עכשווית. ולכן, כשאנחנו מדברים על חברה עכשווית, שיש לה גם חסרונות, לא רק יתרונות, יש לה הרבה מאוד חסרונות, אבל היתרונות שלה, שהיא הרבה יותר מחוברת, connected. כשאומרים מחוברת, אנחנו מתכוונים לעולם ההייטק, לעולם המחשבים. אין ילד שלא יודע מה זה אינסטגרם, או פייסבוק, או טוויטר. אין ילד שלא יודע לגלוש היום לראות סרטים ולשמוע מוזיקה ולחבר מוזיקה. עכשיו, אנחנו מתכוונים ורוצים ומקווים שכל ילד וכל ילדה בדאלית אל כרמל יהיה לו מחשב, שיכול לשחק במחשב, שיכול להתחבר במחשב, שיכול ללמוד באמצעות המחשב. אני רוצה לומר לכם שהמבצע הזה הוא מבצע ענק. התחילו אותו לפניי, וזה המקום להגיד תודה לאלמן עטור, שדאג ועסק בנושא הזה במשך הרבה זמן. לומר תודה לחוסם חליפה, חלבי, למנהל הרווחה. לומר תודה להודה. לומר תודה למנהלי בתי הספר. ולומר תודה לכל מי שדואג להמשיך את הפרויקט היפה והחשוב הזה. ילד בלי מחשב, זה ילד שחסר לו משהו. זה כמו בית בלי טלפון, או בלי פלאפון. ולכן אני רוצה להגיד לאופיר, ראינו כאן, היה כאן לפני חודש? חודשיים וחצי. אני כבר, תשמע, אני כבר לא יודע מה זה זמן. אני כבר לא יודע מה שקורה. היה כאן לפני חודשיים וחצי. ראינו תלמידים בזמן ההכשרה שלהם. וכבר אז, הוא הבטיח מה שהבטיח, ואני חייב לומר שהוא רצה לתת את המכשירים הכי חדשים ורצה לתת את הטאבלטים הכי חדשים. לצערי הרב, חלק מהמשפחות רצו מחשב ביתי ולא טאבלט. בזכותם. זה מה שהם רוצים, אנחנו מכבדים את זה. ורצה לתת בעצם את הדברים הכי מתקדמים. ולכן אני אומר לו תודה אופיר. ואני אגיד תודה לכל מי שהתחיל את הפרויקט הזה. ותודה למי שהמשיך את הפרויקט הזה.
לכאן, מפלח עומד שם בצד ואומר, אנחנו ברות הרי גם כאן עושים את זה ותומכים בפרויקט, גם להם תודה. ואני מבטיח לכם, במסע הבחירות שלי אמרתי, אני רוצה כפר מתוחכם. אתם עוד לא יודעים מה שהולך להיות בשנה הזאת. רק מודיע לכם עכשיו, שמהיום עד סוף השנה, יש לנו 18 פסטיבלים. שזה תיאטרון, שזה מוזיקה, שזה מוזיקה קלאסית, מוזיקה מודרנית, שזה סוסים, וזה מרוצים, ופרויקטים אחרים. אנחנו רוצים, אמרנו שדלת אל כרמל כפר של תרבות, אז דלת אל כרמל כפר של תרבות, כפר מתוחכם, ואנחנו נוכיח לכולם מה שאנחנו מסוגלים. לכן לא אריך את הדיבור אתכם, רק אגיד כמה מילים לאופיר. השתדלת, קיימת, הבטחת, תודה. עכשיו אתה מגיע אותך. עכשיו אני אומר לך ולחברים שלנו, ממחשב לכל ילד, הפרויקט הזה חייב להימשך ביתר סט, ונביא עוד מחשבים, כדי שכל ילד בדליית אל כרמל וכל ילדה בדליית אל כרמל יהיה לה מחשב. זה מה שחשוב. אז תודה רבה לכולכם, ואהלן וסהלן. את אופיר אני מכיר הרבה מאוד שנים, מהתפקיד הקודם שלי. לא תמיד הסכמנו אחד עם השני. לקחנו ולא תמיד הלכנו באותו תלם. אבל דבר אחד בטוח, כל מה שהוא אמר הוא עשה. ועכשיו אנחנו מחוברים באותה מטרה. קוראים למטרה, דלית אל כרמל יותר מתקדמת. אני מזמין את סגן השר במשרד ראש הממשלה, אופיר אקוניס, לשאת דברו. תודה רבה. תודה. רפיק ידידי הטוב, אפשר לומר כבר בכל זמן. נכון. ואכן נפגשנו בצמתים שונות בקריירות שלו, וגם בקריירה שלי. אבל בסוף, שנינו הגענו לאותו... לאותו מקום פחות או יותר, למקום שבו נופלות ההחלטות, וזה החיים הפוליטיים. אתה ברשות המועצה, ואני מנצל את ההזדמנות לברך אותך, בעצם הייתי אצלך בביקור, היינו בפורומים מצומצמים, אבל בפני הקהל הרב הזה שהתכנס כאן הערב, לברך אותך ולאחל לך הצלחה רבה בהובלתה של דליית אל כרמל בחמש השנים הבאות. אין לי ספק שזה גם יקרה. אני רואה את האנרגיה שלך, אני מכיר את האנרגיות שלו גם ממקומות אחרים, אז אני יודע על מה, אני יודע על מה אני מדבר. ידידי הטוב, סגן השר לשעבר, לשעתיד הוא אמר, אבל העתיד, אם העתיד צריך להיות יותר גבוה מן העבר, אז לכן זה כבר יותר מסגן השר, אבל זה באמת חבר טוב, איוב קרא, שותף למאבקים, שותף לדרך. ואני שמח שאתה איתנו פה היום. היום אני פוגש אותך לראשונה, אז פעם ראשונה. חבר הנהלת הפרויקט של מחשב לכל ילד, המנכ"לית, סגני ראש המועצה, המכובדים, ובראש ובראשונה הילדות והילדים. עכשיו אני לא רוצה להביך את הילדים או אולי להביך את עצמי, אם אני אשאל אם הם זוכרים שנפגשנו פה לפני חודשיים בחדר הסמוך, הם זוכרים ילדים? זוכרים או לא? שאתם מטושטשים קצת, לא, לא זוכרים שנפגשנו. אז אני אזכיר לכם, עליתי, אתם בהפתעה נכנסנו, זה לא היה מתוכנן, רפיק ואני נכנסנו עם הצוותים לחדר הסמוך, הייתה בדיוק הדרכה, בדיוק הייתה הדרכה על... זה היה כבר לקראת... זה היה באמצע. זה היה בהתחלת ההדרכה, אורי? זה היה בהתחלה, ואני הבטחתי לכם שאנחנו נפגש בסופה כאשר תדעו מה לעשות עם המחשבים, איך להשתמש במחשב, איך לנצל את ה... איך בעצם... לא לנצל את המחשב, זה בעצם להיעזר במחשב לחיים יותר טובים, לחיים יותר מודרניים. והנה זה קרה, הנה הגענו. היום הזה היה די מהר, התלמידים היו מעולים. ראינו אותם גם בהם, תוך כדי הקורס, ראינו את ההבנה ואת ההבחנה, והנה הגענו, יקבלו, כפי שאמרת רפיק, מי שבחר את מחשבי ה-PC, גם הם החדישים ביותר. גם מחשבי ה-PC הם החדישים ביותר, וגם מובן מחשבי הלוח. מכונים בלעז טאבלטים, נראה לי שרוב הציבור יודע מה זה טאבלטים ולא מחשבי לוח, אבל בסדר, אני מנסה להכניס את הביטוי הזה ככה לאט לאט, הביטוי העברי לטאבלטים, מחשבי הלוח, שגם הם מן המשוכללים ביותר שיכולים להיות. אנחנו חושבים שהפרויקט הזה
במשרד ראש הממשלה רואים את הפרויקט הזה. גם ראש הממשלה חילקנו ביחד לפני שלושה שבועות מחשבים, שם אבל היה רק מחשבי לוח, רק טאבלטים גדולות, 95 נדמה לי זה היה המספר. אנחנו במשרד ראש הממשלה רואים את הפרויקט הזה כפרויקט, הוא פרויקט דיגיטלי, זה נכון, אבל הוא בראש ובראשונה פרויקט חברתי. פרויקט חברתי, משום שכפי שרפיק אמר, היום בעצם להיות בלי מחשב זה להיות, זה כמו להיות בלי קו טלפון בבית, או בלי טלפון סלולרי. זה מאוד, תחשבו על זה, תחשבו על חיינו. בלי טלפון קווי זה כבר בכלל אי אפשר, יש כאלה שכבר ויתרו עליו, אבל אף אחד לא ויתר על הטלפון הסלולרי. ולהיות היום בלי טלפון סלולרי, ולהיות היום בלי מחשב, זה כמעט, אבל לא ממש, אבל קרוב ללהיות בלי אוויר לנשימה. ולמי שלא מצליח להשיג את המחשב, משפחה שלא מצליחה להשיג לילדיה הקטנים מחשב, עלול בעצם להיפתח פער חברתי, פער דיגיטלי, בין מי שיש לו היכולת לקנות מחשב לילדיו, ומי שאין לו היכולת. אנחנו הצבנו את הפרויקט הזה בראש סדר העדיפויות של המשרד, של משרד ראש הממשלה, ואנחנו ממשיכים בו ביתר סט, ומעצימים אותו, והתקציב שלו, בניגוד לרוב התקציבים של משרדי הממשלה, שנחתכו, כן, במידה שווה, בפלט, קיצוץ פלט בתחילת כהונתה של הממשלה הזאת, אנחנו לא קוצץ תקציב מחשב לכל ילד. והפער הזה שעלול היה להיפתח למי שאין לו מחשב, נסגר מול עינינו. צמצום, תזכרו, צמצום הפער הדיגיטלי הוא צמצום פער חברתי חד וחלק. כרמל, גברת אורלי תמיר, מנכ"ל עמותת של כל ילד, אורחים, מורים, ילדים, חברים. אני מתרגש ושמח להשתתף כאן היום באירוע של חלוקת המחשבים, של 30 מחשבים, שכפי שנאמר, זו לא פעם ראשונה שמחלקים לדעת כרמל מחשבים, והגענו הפעם ל-120 מחשבים שחלקו לדעת כרמל. זה לא דבר מובן מאליו. אגב, בכל מדינת ישראל, בכל השנים שהעמותה הציבורית והעמותה של מחשב לכל ילד עקבים, חולקו עד היום כקרוב ל-60,000 מחשבים, שמשתמשים בהם קרוב ל-300,000 ילדים ובני משפחה בכל רחבי המדינה. אני לא מכיר אף פרויקט במדינה שמצליח לחבר ולאחד בין קבוצות ואוכלוסיות כל כך שונות אחת מהשנייה, כמו הפרויקט הזה. בפרויקט הזה משתתפים ומגיעים אליהם ילדים שהם ילדים יהודים וילדים ערבים, ילדים דרוזים וצ'רקסים, נוצרים ומוסלמים, דתיים וחילונים, בדואים, רוסים, אתיופים, ולעשה מכל קבוצה אחרת שקיימת במדינה. לכל הילדים האלה יש מחנה אחד משותף, הוא מחשב באינטרנט שפותח בפני כל הילדים את הדלת ואת החלון לעולם של המאה ה-21, שאי אפשר להיות בעולם הזה בלי מחשב ובלי אינטרנט. אני לא אחזור על דוחות שכבר נאמרו, ובטח לא בפרס בזמן. אני רק רוצה לתת מספר דוחות בזמנות הזאת. אני חושב שבראש ובראשונה למשרד ראש הממשלה ביבי נתניהו, שתמך הראשונה שהיה ראש הממשלה ושם את הפרק הזה במקום מאוד גבוה בסולם הדפיות, ולאורך כל השנים ולא כל כהונתו, לא רק שלא הציג את מרבית התמיכה, ואופיר לא זוכר, אבל הייתי איתך בלוד לפני שלושה שבועות כשביבי היה שם. 96 הוא כבר 96 הוא כבר נכון, עכשיו אני יכול לצאת. נגיעות גם הרבה ברכות לאופיר אקוניס עצמו. אופיר אקוניס. כשמחלקים תפקידים פוליטיים, אז לא כל אחד יקבל מה שהוא רוצה. אתה מבקש דבר אחד, אתה מבקש דבר שני. אופיר ביקש את התפקיד הזה של יושב ראש המועצה האזורית וקיבל אותו. ואני חושב שזה ראוי להערכה. עכשיו, לא רק ביקש וקיבל, אלא אופיר גם משקיע המון זמן, המון השנים, המון מאמץ בתפקיד הזה. אני חושב שמגיע להרבה עם כל כך. תודה רבה. מגיע עוד כפיים גם למר רפיק חלבי. תודה רבה.
נפעל כתב את חלביקה, אתם יודעים שכל המועצות האזור כולל נתן כרמל, יש להם בעיה של תקציבים, צרכות כספיות, המון צרכים וכוחות כסף, והמועצה הזאת יודעת לתת את הנושא של מחשבים לילדים במקום גבוה בעדיפויות, לבטל את דברים אחרים ולתת דגש למחשבים לילדים. הגענו ל-120 מחשבים לילדים, זה יפה מאוד, מגיע לו באמת הרבה מאוד תקופה. المشروع هون مشروع قطف ثمار في فترة قصيرة نسبيا للمجلس المحلي, وإذا هذا بدل على شيء هي بداية استثمار مشاريع جديدة اجتماعية وغيرها, من منطلق أنه في هناك تعاون بين رئيس المجلس وشقات أخرى حوله التي دعمته. كان قبل فترة موضوع الشتل والحدائق, واليوم نحن مع الحاسوب, نتأمل أنه نستمر في هذا العطاء. ليس سهل أنك تخلص أو تسعى لإنقاذ مجلس محلي مثل مجلس دالة الكرمل, ولكن نحن مع رئيس المجلس شو في استطاعتنا نقدم سنعمل, لأنه هذا قبل كل شيء موقفنا وهذه بلدنا, وما في لنا مفر ثاني إلا نتعاون مع بعض لإنقاذ هذه البلد الأصيلة المحترمة. وهذا المساء كان أول بداية استثمار للمجلس الجديد ولكل ما يخص القيادة الجديدة في دالة الكرمل. بالنسبة نحن قبل فترة بادرنا في هذا الموضوع, ولكن كان هناك عدم التقدم في هذا الموضوع. أنا سعيد جداً انه هناك كان تعاون بين الاشخاص اللي حوالي, وخاصه من عبد الله والذي تعاون واتى بزياره خاصه مع نائب الوزير قبل شهرين تقريبا, واليوم كانت نتائج هذه الزياره بالتعاون مع رئيس المجلس, بالتعاون مع القياده حول رئيس المجلس, وهذا بيدل على تعاون مهم كثير, لانه كل شيء بنتعاون فيه بيرجع بالافاده لهذول الاولاد اللي عندنا اليوم هون, اللي هن مستقبلنا, ونحن مجبورين انه نعمل ونسعى, وعلى الله التوفيق.